משפחה יקרה, שלום סמדר, שלום דרורה. אני בהחלט איתכם בשנה, הזמן הזה המיוחד. ומחשבות ורגשות מתערבבות ביחד. אני רוצה לספר על התקופה שהייתי נערה ותקווה לימדה אותי להקשיב למוזיקה מצרית, לפריד, עבד אל-חלים, עבד אל-והאב, אסמהאן. ובדרך המיוחדת שהיא ידעה להקשיב ובדרך שהיא ידעה לתרגם את המוזיקה הערבית, אני הצלחתי להבין בגיל צעיר את ההבדל בין ריקוד בטן שהוא זול וריקוד בטן שהוא בעצם אומנות לשמה. ודרך התרגום ודרך ההקשבה והשתיקה המיוחדת של תקווה קיבלתי בעצם תרבות מאוד חשובה שמלווה אותי עד היום. עד היום אני מקשיבה מדי פעם לפריד, עבד אל-חלים, עבד אל-והאב, אסמהאן, מסתכלת ביוטיוב ומורידה לי סרטים, וזה תמיד מרגיש לי שזה יחד עם תקווה, כי זה היא המורה שלי בתחום המוזיקלי המצרי, היא המורה שלי, וזה מתנה מאוד מאוד מיוחדת. אני רוצה לספר שכמעט כל שנה בפורים אף אחד לא היה לו סבלנות לחשוב איך הם לחפש אותי או למה להתחפש, ותקווה תמיד הייתה באה עם רעיונות להתחפש לרקדנית הודית או להתחפש לבדואית, ו הייתה מוצאת את הזמן לשים את למצוא את האביזרים המתאימים, ובדרך שלה כאילו להיות האימא שלי במידה מסוימת. וזה מעניין איך שהגלגל מתגלגל והחיים לוקחים אותנו בתלם מסוים, ואיך זה עובר מדור לדור ש בתפקידים מסוימים היא הייתה האימא או האחות הבוגרת שנתנה לי קצת חוכמת חיים שלא יכולתי להגיע אליה במקום אחר. והרבה פעמים זה היה דרך השתיקה שלה או דרך השמחת חיים המיוחדת, או הדרך שהיא הביאה שמחה וחיים, וזה מאוד מיוחד. אחד הזיכרונות שלי איתה אחרי טיפול, היא אומרת, טוב, בואי נלך לביאליק, נקנה איזה סמרטוט, או בואי נלך לכיכר המדינה, נלך לאכול משהו. תמיד היא הזמינה, והיא אף פעם כמעט לא אכלה, אבל היא רצה להרגיש שהיא זאת המזמינה, שהיא זאת המשלמת. וזה בהחלט משתקף על ידי הכנסת האורחים האדירה שהיה כל השנים אצלה בבית, ועל הכוח שלה והחשיבות של לאסוף את כולם סביבה, את כל המשפחה, את כל החברים. זה מין בית קפה משפחתי היה אצל תקווה. עכשיו אני חושבת לעצמי שהנה כבר עברה שנה, אני חיה עם הזיכרונות של תקווה, עם העשייה האדירה שלה, וחושבת עלייך סמדר ודרורה ונוי ולירן ומתן ושאר הנכדים, ואיך החיים מתגלגלים, איך עובר יום יום על אתי בלי לטלפן לתקווה ובלי לראות אותה. ומסתבר שהחיים יותר חזקים וצריך להמשיך הלאה ולקחת את הטוב מהעבר ולחיות בכאן ועכשיו, ולתת לעבר שלנו, לתת לנו כוחות בכאן ועכשיו, מכדי שהעבר לא יכתיב לנו את הכאן ועכשיו ולא יכתיב לנו את העתיד, רק ללמוד מהעבר, לחבק את העבר ולהמשיך בתלם את החיים, לחייך
ולהמשיך לעזור לאנשים אחרים ולהמשיך לשמור את המסורת המיוחדת של משפחת הלחמי בהכנסת אורחים. אני מאחלת לכם הרבה אור והרבה שמחה, ושנתראה בקרוב. שלכם באהבה תמיד, כרמלה.